שלום פרופסור פרנקל, רצינו לראיין אותך לכבוד חוברת מתמטיקה בהתכתבות שעוסקת במשחק נים. מה יפה לדעתך במשחק נים? המשחק נים הוא משחק שקל לתאר אותו וגם קל לנצח בו. מצד שני, מההיבט התיאורטי, יש למשחק הזה חשיבות יתרה כי קבוצה גדולה של משחקים שקולה לנים מבחינה מסוימת, מבחינה מתמטית מסוימת. למה זה חשוב לחקור את המשחק הזה? האם זה עזר לנו לפתור בעלת אחרות? חשוב לחקור את נים כי הוא משמש הקדמה לתורת המשחקים הקומבינטוריים. יש בו... Uh, uh, העניין הזה של uh, ייצוג בינארי וסכום של הספרות הבינאריות בלי העברה מטור לטור, שזה uh, בעל חשיבות בהרבה מאוד משחקים uh, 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 מתמטיים קומבינטוריים. איזה סוג משחק נימה הוא בעליך במיוחד? אז את שואלת על וריאציות של נים. ובכן יש הרבה מאוד וריאציות. וריאציה אחת שאני מאוד מחבב נקראת משחק וייטוף על שם המתמטיקאי ההולנדי וייטוף שכתב את הוור... על הווריאציה הזאת כמדומני ב-1905 כלומר למעלה מ-100 שנה לפנינו ומה שמעניין בו, שעדיין יש בו כמה וכמה בעיות פתוחות בקשר אסטרטגיית הניצחון של המשחק, לכן הוא מעניין. משחק אחר, או וריאציה אחרת של נים, שמעניינת אותי, היא מה שאנחנו קראנו נימניה. זה משחק נים שבו ב... מהלך ה-K, מצרפים K עותקים של המשחק ומשחקים באחד העותקים האלה. ניתן להוכיח שהאסטרטגיה של המשחק הזה היא פשוטה מאוד. מצד שני, המשחק אורך זמן שאי אפשר בכלל לשער, מה שנקרא פונקציית אקרמן, כך שהמנצח בעצם מפסיד מפני שהוא לא יכול לחיות מספיק זמן כדי לנצח. אם כבר אנחנו מדברים, תמיד רציתי לשאול, מה עושה מתמטיקאי? מתמטיקאי הוא פותח שערים. בידו המפתח לכל שאר מדעי הטבע ועוד דברים נוספים. לפני למעלה מחמישים שנה כתב יוג'ין היגנר, זוכר פרס נובל, חתן פרס נובל בפיזיקה, מאמר בשם הם, התועלתיות הבלתי הגיונית של מתמטיקה במדעי הטבע. הוא שם לב שהמתמטיקה, כפי שאמרנו, פותחת את השערים לשאר המדעים, במיוחד במדעי הטבע. ‫ההיבט השני הוא שמתמטיקאי מחפש אמת, מחפש את האמת, ותוך כדי כך הוא רואה את ההנאה הגדולה שיש בחקר המתמטיקה, שמשרה התעלות יתרה עילאית. כפי שאמר ברטרנד ראסל בתרגום של אשתי שאולה. יש לך מסר מיוחד למשתתפי רתמנטיקה בהתכתבות? יש לי מסר פשוט, תמיד, תמיד היו סקרנים והעזרו במרשתת, מרשתת זה האינטרנט, כדי להגביר עוד יותר את הסקרנות על ידי כך שתראו שאלות מאתגרות נוספות כגון במתמטיקה בהתכתבות של מכון דוידסון במכון ויצמן. תודה רבה שהקטסתם את זמנך. בבקשה.